פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת עקב שנת תשע"ד, פותחת הפרשה: והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. רש"י מביא את דברי התנחומה: והיה עקב תשמעון, הכוונה למצוות הקלות שאדם דש בעקביו. מה פירוש המשפט דש בעקביו? לאיזה מצווה הכוונה דש בעקביו? על כך יש ביאורים רבים. אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת שעומד עליה שפת אמת. דוד המלך, כך מובא במדרש תנחומה בפרשת השבוע, או מביא דוד המלך, מביא המדרש את דבריו של דוד המלך: הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. מיד אחרי זה כתוב: גם עבדך נזר בהם בשומרם עקב רב. אומר המדרש עצמו, והשפת אמת מבאר את זה ביתר הרחבה: דוד המלך משתבח בשמירת המצוות הקלות, בשומרם עקב רב. למה הוא משתבח דווקא בקלות? אומר השפת אמת: כי השמירה על הקלות היא מביאה לשמירה גם על החמורות. הבשומרם עקב רב, זה מביא לגם עבדך נזר בהם. אם אדם מזלזל במצוות הקלות, התוצאה הסופית תהיה שהוא גם יזלזל בחמורות. אם בן אדם נזהר בקלות, אז זה מביא אותו גם לשמירה על החמורות. זה מה שאומר דוד המלך: בשומרם עקב רב, זה שאני שומר על העקב רב, זה מביא שגם עבדך נזהר בהם, זה מביא אותי לשמירה גם במצוות החמורות. אחד המצוות שישנם כאן בפרשה זה מה שכתבו בגמרא במסכת מנחות בדף מ"ג עמוד ב'. הגמרא לומדת מפסוק בפרשה, מהפסוק שמופיע בעלייה החמישית: ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם להירא את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. לומדים חז"ל בגמרא במסכת מנחות שאדם חייב לברך 100 ברכות בכל יום. מאיפה לומדים את זה? מהמילה מה ישראל שואל מעמך. מה זה מה? אומר רש"י במקום: אל תקרי מה אלא 100. מכאן שאדם חייב לברך 100 ברכות בכל יום. תוספות מביא שמה שהמילה מה בעת בש היא המספר 100, כי האות שנמצאת מול המם היא האות יוד, והאות שנמצאת מול ההי היא האות צדיק. אם אתה מחבר צדיק ויוד, הגעת לספרה 100. מכאן שחייב אדם לברך 100 ברכות, כך כתוב ברש"י ובתוספות שם במסכת מנחות. בעל הטורים בפרשת השבוע מביא עוד שתי ראיות מאיפה לומדים שאדם חייב לברך 100 ברכות. בספר מיכה מופיע אותו פסוק, שם לא כתוב מה השם שואל מעמך, אלא שם כתוב מה השם דורש ממך. ממך, כותב בעל הטורים, זה גימטריה של 100, מם מם וכף, גימטריה 100. עוד כותב בעל הטורים: אם תספור את הפסוק הזה תמצא שיש בו 100 אותיות בפסוק הזה, ואתה ישראל מה השם אלוקיך, יש בו 100 אותיות. מכאן שצריך לברך 100 ברכות בכל יום. איך אדם מברך 100 ברכות בכל יום? אז המשנה ברורה בשולחן ערוך סימן מ"ו, מביא המשנה ברורה איך לאדם יש 100 ברכות בכל יום. קודם כל מביא את ההלכה שנפסקה בשולחן ערוך: חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. מאיפה לומדים את זה? אז הוא מביא, יש לך כאן סדרה שלמה של ברכות, והוא מונה את הברכות אחת לאחת. הוא מתחיל מברכת המעפיל, זו הברכה הראשונה, ברכת המעפיל, על נטילת ידיים וברכת אשר יצר, 3 ברכות. לאחר מכן ברכות התורה 3, יש לך 6 ברכות. 16 ברכות שיש לך בברכות השחר, הגעת כבר ל-22 ברכות. ברכת להתעטף בציצית, ויש לך עוד 2 ברכות להנחת תפילין, הגעת ל-25 ברכות. השתבח וברוך שאמר, 27. יש לך 4 ברכות בקריאת שמע של שחרית ו4 ברכות בקריאת שמע של ערבית, יש לך עוד 8, הגעת ל-35. 57 ברכות בתפילת העמידה 3 פעמים ביום,
הגעת ל-57 פלוס 35, הגעת כבר ל-92. בסעודות שאדם סועד, אומר המשנה ברורה, יש לך 8 ברכות בכל סעודה. על נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, 4 ברכות בברכת המזון, ועוד גפן, ועל הגפן יש לך ביחד 8 ברכות בכל אחד בברכת המזון, פעמיים ביום יש לך 108 ברכות. ובתענית ציבור, כאשר יש לך רק ארוחה אחת, אומר המשנה ברורה, אין ארוחת בוקר, רק ארוחת ערב, אז יש לך 100 ברכות. בשבת חסר לך, כי אין 57 ברכות בתפילת העמידה, ואין לך גם 2 ברכות של תפילין, אז חסרות לך 21 ברכות. עם זה אתה משלים, יש לך עוד ברכת המזון, מה שאין לך ביום חול, רק 2 ברכת המזון, יש לך בשבת עוד ברכת המזון אחת. תוסיף לזה גם את ברכות ההפטרה, שאדם יכוון, ועוד מריחים את הפסמים, ועוד כהנה וכהנה, וכך זה גם ביום כיפור, כך שיש לאדם 100 ברכות בכל יום. אלה הדברים שמביא המשנה ברורה. מכל הברכות שמברכים במהלך היום, ישנם 2 ברכות שמדאורייתא. האחת היא ברכת התורה, ואחת היא ברכת המזון. שתי ברכות שהן ברכות מדאורייתא, ואנחנו היינו רוצים לעמוד על ברכת המזון שהיא מדאורייתא, ונמצאת בפרשת השבוע שלנו. אומרת התורה, פרק ח' פסוק י', ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זה המקור לברכת המזון מן התורה. רבינו בחיי, על המילים הללו בפסוק הזה, כותב רבינו בחיי, ויש לך להתעורר, כי יש בפסוק זה פתח להבין סוד הברכות, ולא תמצא בכל התורה בשום מקום שציווה הקדוש ברוך הוא שנברך לשמו, כי אם במקום הזה. המקום היחידי, אומר רבינו בחיי, שהתורה מצווה לברך את הקדוש ברוך הוא, זה בברכת המזון. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. וזה המקור לכל הברכות. רבינו בחיי מתחיל להסביר בהרחבה גדולה, האם הברכות הם צורך גבוה או הברכות הם צורך האדם. מה שכותב הנפש החיים בהרחבה גדולה, רבינו בחיי כותב על זה, מי שירצה יעין שם בפנים דברים נפלאים ביותר. אומר לנו רבינו בחיי, ומזה אמר דוד המלך, הודו לו ברכו שמו. המקור לעניין של 100 ברכות נלמד מהעניין של ברכת המזון, זה המקור להברכות, ומכאן מהברכות האלה אתה לומד לגבי כל הברכות כולם, לגבי 100 הברכות, כמה העניין של הברכות חשוב לברך את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שנאמר, ועברך שמך, זה מה שאמר דוד המלך בתהילים קמ"ה, לברך את הקדוש ברוך הוא. באה הגמרא במסכת ברכות בדף ממחה עמוד ב' ושואלת הגמרא, תנו רבנן, מניין לברכת המזון מן התורה? מאיפה אנחנו לומדים ברכת המזון מן התורה? מאיפה לומדים? שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. זה המקור לברכת המזון מן התורה. אומרת הגמרא, וברכת זו ברכת הזן, את השם אלוקיך זו ברכת הזימון, על הארץ זו ברכת הארץ, הטובה זו ברכת בוני ירושלים. ירושלים, בית המקדש נקרא בשם טוב, שנאמר ההר הטוב הזה והלבנון, אשר נתן לך, זו ברכת הטוב והמטיב. עד כאן דברי הגמרא, ברכות ממחה עמוד ב'. רבותיי, לא שעברתי על כל השס, אבל כל אחד יודע שלא ימצא שאלה כזאת בשס. מניין לישיבה בסוכה מדאורייתא? אין שאלה כזאת בשס. מניין להנחת תפילין מן התורה? אין שאלה כזאת בשס. מניין לקביעת מזוזה על הפתח מן התורה? אין שאלה כזאת בשס. אתה קורא את השאלה של הגמרא ואתה לא מבין מה הולך כאן. מניין לברכת המזון מהתורה? מה, אנחנו לא יודעים לכתוב מה שכתוב בפסוק, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך? מה אתה בא לומר לי כאן? מניין לברכת המזון מן התורה, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת? אם זה השאלה, אז בכל דבר תשאל. מניין לסוכה מן התורה, שנאמר בסוכות תשבו 7 ימים. מניין לתפילין מן התורה, שנאמר וקשרתם לאות על ידיך? לא מופיע. מופיע שאלה מספר אחת, איפה לומדים ברכת המזון מן התורה? וחז"ל אומרים לנו, תשמע, זה חידוש עצום.
אתה יודע איפה ברכת המזון מן התורה, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת. אחרת, מאיפה היית לומד את זה? צריכים חידוש של חכמים, שחכמים יגלו לנו איפה כתוב ברכת המזון מן התורה. כל אחד יודע לקרוא פסוק בתורה, זה לא דרשה שאתה לומד אותה, כתוב מפורש, ואכלת ושבעת וברכת. נו, אז יש לך מקור לעניין הזה, אז מה אתה שואל אותי, מיני לברכת המזון מהתורה? הדברים כתובים מפורש, אז מה יש לך ללמוד כאן? זו השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול. כדי לתרץ את הדברים, עלינו לעמוד על המיקום שבו מוצבת הציווי של התורה לברך אחרי האוכל. בואו נקרא פסוקים קודם לכן, וננסה להבין למה חזל שואלים ברכת המזון מן התורה מהיכן. אומרת התורה, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בביקה ובהר. ארץ חיטה ושעורה, וגפן, ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש, שבעת המינים שנשתפכה בהם ארץ ישראל. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבני הברזל ומערי התחצוב נחושת, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אומר כאן הרמב"ן במקום, ואכלת ושבעת וברכת, כי תזכור עבודת מצרים ועינוי המדבר, וכאשר תאכל ותשבע בארץ הטובה, תברך עליה את השם. אומר כאן הרמב"ן חידוש עצום. לכאורה הוא אומר, התורה מכניסה לך את הציווי של ברכת המזון בתוך השבח של ארץ ישראל. הייתי חושב שברכת המזון, אתה יודע מתי מברכים אותה? כשתבוא לארץ ישראל, אחרי שהיית במצרים, תבוא לארץ ישראל ותראה עד כמה הארץ הזאת טובה. אחרי שתראה כמה הארץ הזאת טובה, אז בפעם הראשונה שתיכנס לפה ותאכל, תברך ברכת המזון. מכאן אתה לא לומד שבכל פעם שאתה אוכל ואתה מגיע לכדי סביעה, אתה מברך ברכת המזון. למה? כי התורה כותבת לך שהארץ הזאת ארץ טובה, ולא במסכנות תאכל בלחם, ובמצרים אכלת, היה לך קשה, ועכשיו הגעת לארץ ישראל, ועכשיו הכל טוב, ונכנסת לארץ שיש בה שבעת המינים, שאתה באת לארץ ישראל, תברך ברכת המזון. אומר לנו הרמב"ן, כי תזכור עבודת מצרים ועינוי המדבר, וכאשר תאכל ותשבע בארץ הטובה, תברך עליה את השם. משמע, שאתה מגיע לפה, הארץ הזאת טובה, כאן שם סבלת, עכשיו טוב לך, אז תברך ברכת המזון. אלמלא שחז"ל היו מגלים לנו, שבכל פעם שאתה אוכל לחם, אתה ברך ברכת המזון, היינו יכולים לחשוב שהברכה הזאת, אתה יודע מה הברכה הזאת באה? הברכה הזאת באה פעם חד פעמי. אתה מגיע לארץ ישראל, אתה רואה את שבחה של הארץ, אוכל בה את המנה הראשונה, מברך ברכת המזון. רבותיי, היא גוף הקשיה. זה גוף אנחנו רוצים לברר. למה הקדוש ברוך הוא לא כתב את ברכת המזון בפני עצמו? כמו שהוא כתב, וקשרתם לאות על ידיך, והוא כתב בתורה, בסוכות ישבו שבעת ימים, התורה תכתוב באופן נפרד, כשתאכל ותשבע תברך, לא בתוך שפחה של ארץ ישראל, שצריכים חז"ל לבוא להגיד לך, מיני לברכת המזון מהתורה, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת. תכתוב במקום נפרד, בפני עצמו, בכל פעם שתאכל ותגיע לכדי שביעה, תברך ברכת המזון. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא כתב את זה בצורה הזאת, צריכים להבין למה זה נכתב בתוך שפחה של ארץ ישראל, ועד כדי כך שיש מפרשים שדנים, האם אכילה בחוץ לארץ של לחם לא תהיה מחויבת בברכת המזון, כי כל העניין של ברכת המזון כתוב בתוך שבחה של ארץ ישראל. זו שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים שאנחנו רוצים לבאר כאן. מן התורה יש לנו שלוש ברכות. יש לנו ברכת הזן, הארץ וירושלים. אומרת הגמרא במסכת ברכות, משה תיקן להם לישראל את ברכת הזן בשעה שירד להם מן. המן ירד ביום ט"ו בחודש אייר, אז קלטה החררה שבו הוציאו ממצרים, היה להם מזון לסמך א' סעודות, וביום הזה קלטה החררה והתחיל לרדת מן. באותו יום התקין להם משה רבינו לברך ברכת הזן. יהושע תיקן להם ברכת הארץ, כיוון שנכנסו לארץ. עם ישראל נכנס לארץ ישראל, ויהושע תיקן להם את ברכת הארץ. דוד ושלמה תיקנו בוני ירושלים. דוד תיקן על ישראל עמך ועל ירושלים עיריך, ושלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אז יש כאן שלושה אנשים, או ארבעה אנשים יותר נכון,
שתקנו את ברכת המזון, את שלושת הברכות הראשונות. הברכה הרביעית היא תקנה מאוחרת יותר. היא נעשתה לאחר חורבן הבית, כאשר תושבי ביתר הובאו לקבורה, וזה היה השבוע בט"ו באב, הובאו תושבי ביתר לקבורה לאחר שהם שכבו שנים תחת כיפת השמיים כהרוגים, ועשו מהם חומה מסביב לכרם של אנדריאנוס קיסר. הם שכבו בערימה פשוטי ידיים ורגליים, הם לא הרכיבו ולא הסריחו במשך שנים רבות, דבר שהיה פלא בפני עצמו. ורבן גמליאל, כפי שמביא אבו דרהם בהלכות ברכת המזון, רבן גמליאל שילם הון רב כדי לשחד את המלכות שיאפשרו להביא אותם לקבורה, וביום ט"ו באב הובאו הרוגי ביתר לקבורה, ובאותו יום התקין רבן גמליאל את הברכה שנקראת הטוב והמטיב. אומרת הגמרא, הטוב והמטיב ביבנה תקנו כנגד הרוגי ביתר. אמר רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה תקנו ביבנה הטוב והמטיב, הטוב שלא הסריחו והמטיב שניתנו לקבורה. רבותיי, על כל מה שקראתי עד עכשיו אפשר לדבר שלושה שיעורים לפחות. מה זאת אומרת שמשה רבנו תיקן להם ברכת הזן? בשביל מה צריך משה רבנו לתקן ברכת הזן? כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. כתוב בתורה במפורש לברך, אז מה זה משה תיקן להם ברכת הזן? אז על זה מפרשים דנים, מתי היה הברכה? האם משה רבנו רק תיקן את הנוסח, או שמשה רבנו תיקן את ברכת הזן? אומר הספר שפתי חכמים, שבכלל התקנה של משה רבנו שתיקן את ברכת הזן הייתה לפני שהתורה כתבה ואכלת ושבעת וברכת. כי התורה ניתנה ביום ו' בחודש סיוון, ומשה רבינו תיקן את זה ביום ירידת המן. יום ירידת המן היה שלושה שבועות לפני שניתנה תורה, כי המן ירד בט"ו בחודש אייר. אם הוא ירד בט"ו בחודש אייר, יש לך שבועיים עד סוף החודש הזה, ועוד שישה ימים בחודש סיוון. משה רבינו ביום שירד המן הוא תיקן את זה. אז עדיין התורה לא ציוותה על ואכלת ושבעת וברכת, ומשה רבינו מיד על המקום היה צריך לתקן את זה. רבותיי, השאלה שנשאלת, בשביל מה משה רבנו צריך לתקן את זה? לפני שמשה תיקן, אנשים לא אמרו תודה רבה על האוכל? משה רבנו צריך לתקן להם להגיד תודה רבה על המן? זה פעם ראשונה שאמרו תודה רבה? מי שהמציא את האמירה הזאת של תודה רבה כבר היה אברהם אבינו. איך אברהם אבינו החזיר את כולם בתשובה? הקים בתי תמחוי, ובבתי התמחוי האלה הכניס את כולם, ואמר להם, רבותיי, יש שתי אפשרויות, או שאתם משלמים, תבינו תקילים, או שאתם אומרים תודה רבה לבורא העולם. וכך הפיץ אברהם אבינו את כל דבר השם בכל העולמות כולם. הברכה, ברכת המזון, נאמרה בהרבה קודם לכן. אדם אומר, לא בנוסח של הזן, אבל אומר תודה לקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו, כל אחד ואחד שרצה לקרב אותו לעבודת השם, אמר, מי אכלת? תגיד תודה שהאוכל למי שלו, מי האוכל? תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אז אברהם אבינו כבר ייסד את העניין של האכילה, את עניין של ברכת המזון. יש הרבה תשובות בדבר, אני לא הולך עכשיו להיכנס, זה לא הסוגיה שלנו. אני רוצה לעסוק בהרוגי ביתר. הרוגי ביתר קשורים לברכת המזון וקשורים להשבוע, השבוע לנו ט"ו באב, אמנם אנחנו כבר שלושה ימים אחרי, אבל אני רוצה לעמוד על נקודה אחת של הרוגי ביתר, כי ממנה בעזרת השם נצא עם מסר גדול לעבודת השם שלנו. הרוגי ביתר נתקנה בברכת המזון. רבותיי, מה פתאום זה נתקן בברכת המזון? בגלל שהרוגי ביתר הובאו לקבורת, לכן קבוע טוב אמיתי בברכת המזון. אם זה כל כך חשוב, שואל המשך חוכמה בפרשת השבוע, תכניס את ברכת הטוב והמתי בתפילת העמידה. אחרי ובני ירושלים, אחרי שתגיע לירושלים עירך ברחמים תשוב, תגיד, תפרך ברכת הטוב והמתי. ושאל אותך מה פתאום הטוב והמתי, אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהרוגי ביתר הובאו לקבורה. מה הקשר בין הרוגי ביתר לבין ברכת המזון? שאלה מספר אחת. שתיים, שואל המשך חוכמה בפרשת השבוע, עניין של הרוגי ביתר זה אתה מודה על דבר, אירוע פרטי שאירע במקום מסוים, אירע לתושבי ביתר. זה לא אירוע של כלל ישראל לכאורה, זה לא בית המקדש, זה אירוע פרטי שאירע להם לכלל ישראל במקום שנקרא ביתר. לכן כל כלל ישראל בכל העולם כולו מודים על הרוגי ביתר שהובאו לקבורה. זה העניין הפרטי של הרוגי ביתר, הם צריכים להודות, זה עניין מקומי. מה זה קשור לכל כלל ישראל במשך אלפי שנים מודים על הריגת על תושבי ביתר שהובאו לקבורה? שאלתו של המשך חוכמה בפרשת השבוע. ביתר שואה גם כן. מה? ביתר גם שואה. ולכן מה? כן, אבל זה מקומי, זה לא דבר שקרה לכלל ישראל. זה קשור לעם ישראל.
נכון שזה קשור, אבל אומר, יש הרבה דברים שקרו בהרבה מקומות בארץ, אתה לא אומר עליהם תודה רבה. שואה, מושג של שואה זה מושג מושאל, אין בשום מקום מושג של שואה. חורבן ירושלים לא מופיע כשואה. כן, אבל חורבן ירושלים, המולה שואה היא מילה שלו, זה דבר חדש. זה 70 שנה, אין בכל החורבנות כולם, לא היה לא בגירוש ספרד ולא בכל המקומות. כל מה שקרה בכל המקומות, אתה אומר על זה תודה רבה, מה שגזרות תחתת, אתה אומר תודה רבה, גירוש ספרד אתה אומר תודה רבה, אינקוויזיציה אומר תודה רבה. על מה אתה אומר כאן תודה רבה? שהרוגי ביתר הובאו לקבורה? יש הרבה אנשים שהובאו לקבורה במקום מסוים, נכון שזה לא היה במיליונים כמו שהיה בביתר, אבל עם כל זה, על מה אתה מודה בדבר פרטי? כך שואל המשך חוכמה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה יפהפייה שמצאתי בספרו של רבי שמשון רפאל הירש על התורה. למי שיש את הספר כדאי לקרוא, יש מה שכותב רבי שמשון רפאל הירש על ברכת המזון. זה פשוט לקרוא את זה, זה תענוג, תענוג, אתה מקבל טעם חדש בברכת המזון, לא רק טעם באוכל, אתה מתחיל לקבל טעם בברכה עצמה. אני זוכר, כדבי נטליה, כשהייתי בחור בישיבה, אז היה שמו בתחילת הזמן, שמו שלט, איך הזמן, איך זה הולך? שבע שחרית, בשמונה סדר הלכה, שמונה ורבע פת שחרית, בתשע סדר א'. אני זוכר, היה לנו משגיח בישיבה, צדיק גדול מאוד, קראו לו הגאון הצדיק רביל אל קגן. כשאנחנו היינו חוזרים מהחדר אוכל, בחמישה לתשע, הוא היה הולך לכיוון החדר אוכל. זאת אומרת, הוא התחיל בשבע שחרית, בשבע וחצי נעמדו תפילת עמידה, הוא עמד תפילת עמידה, בערך משבע וחצי עד שמונה וחצי, היה בשמונה עשרה. אני זוכר שאני יצא, אני הגעתי לבית מדרש, הוא יצא, הטור בתלית ובתפילין, ככה בדרך כלל הוא היה יושב עד הצהריים כמעט, הוא מסתכל, הוא אומר, ככה, הוא מדבר אל עצמו, אומר, שי, משמונה ורבע עד תשע ארוחת בוקר, מה יש לאכול כל כך הרבה? ככה, הוא דיבר אל עצמו ככה, ואני עמדתי שם, אני אומר לו, כבוד הרב, שלושת רבע שעה זה לא נורא, לא נורא. אז הוא אומר, אמרתי, הרב, כמה נראה לרב שצריך לאכול כמה? הוא אומר, תראה, 20 דקות לדעתי מספיק. אמרתי, מה ההבדל, מה אפשר לעשות ב-20 דקות, מה, מה? הוא אומר, מה זאת אומרת, לאכול 5 דקות בברכת המזון, רבע שעה. זה הפרוצדורה שלו, זה פחות או יותר מה שהלך לצדיק הזה לגבי העניין הזה. נו, אז זה החישובים שלו היה לגבי ברכת המזון. אנחנו לוקחנו 20 דקות לאכול, ו-3 דקות ברכת המזון אם אין טלפון באמצע. זה פחות או יותר. רבותיי, כדי שנתבנן בעומקם של דברים, ואתה רוצה לדעת טעמו של ברכת המזון, באמת, פעם ראשונה שראיתי ביאור יפהפה בכל הנושא של ברכת המזון, זה הרש"ר הירש. שהוא מגיע לברכת הטוב והמיטיב, הוא שואל שאלה נהדרת. ברכת הטוב והמיטיב ביבנה תיקנו אותה. כמה פעמים מופיע המילה הוא בברכת הטוב והמיטיב? הוא. נו, יש פה אנשים שכבר מברכים בטח 50 שנה. ואני שואל אותם, כמה פעמים מוזכר המילה הוא בברכת הטוב והמיטיב? כמה? שש, נכון? שש פעמים. עד לעולם על יחסרנו, יש לך שש פעמים. הוא היטיב, הוא מטיב, הוא יטיב לנו. אחרי זה שלך הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו. יש לך שש. זה לעולם על יחסרנו. אם אתה הולך הלאה, ואתה מגיע עד הסוף, עד ואמרו אמן, כמה פעמים עוד יש שם הוא? כמה? הרחמן הוא, והרחמן הוא, והרחמן הוא, והרחמן הוא. כמה רחמן הוא יש לך? כמה? בן פורת יוסף, אצל הספרדים 17. יופי. אז יש לך 17 ועוד 6, 23. כמה יש אצל האשכנזים? 10. 10 הרחמן הוא יש אצל האשכנזים. טוב, אז יש לנו 10 הרחמן הוא אצל האשכנזים. זה לא שיש רחמן אחר אצל האשכנזים והספרדים. זה אותו רחמן. רק הם מבקשים יותר, אבל זה אותו רחמן, אין שינויים. הרחמן הוא אותו קדוש ברוך הוא. אצל האשכנזים יש הרחמן 10. הרחמן הוא ימלוך עלינו, הרחמן, בקיצור, יש הרחמן. טוב. רבותיי, אני לא נכנס להרחמן כי הוא לא שואל על הרחמן. כי יש כאלה שמסיימים את ברכת המזון ולעולם על יחסרנו.
שיטת הגאון מווילנה, ששם מסתיים ברכת המזון. אבל אנחנו נוסח ספרד אומרים ברכת המזון עד הסוף, מסיימים בעושה שלום, וכאילו כל דבר קטע צריך ביור, כל קטע בברכת המזון, למה וכולי, זה לא שיעור על ברכת המזון, רק אני מזכיר את שאלתו של הרש"ר הירש. נכון. ולכן יש לנו שש פעמים את המילה הוא. ושואל הרש"ר הירש, למה נאמר, הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא יטיב לנו, הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו, אתה רוצה, תכניס הוא אחד, ויצאת ידי חובה, הוא היטיב, מיטיב, יטיב, הוא גמלנו, גומלנו, יגמלנו. למה צריך הוא, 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 מה? בשביל מה צריך להגיד עוד פעם, שלוש, שש פעמים את המילה הוא? אלמלא שהיינו רואים שמישהו שואל את זה, הפעם לא היינו כאלה, מה אכפת לך שיש שם שש פעמים המילה הוא? נו, אבל להיות הוא כבר שואל, אז חיפשתי. אז רבותיי, אין בנודה לך השם אלוקינו אפילו פעם אחת הוא. ועל כן נקווה לך השם אלוקינו אין פעם אחת הוא. ברחם לו השם אלוקינו אפילו פעם אחת הוא. בברכת הזן יש לך פעמיים הוא. שם מופיע פעמיים הוא. שם מופיע אחד אחרי השני, שואל הרש"ר הירש, מה הולך כאן? אי אפשר להזכיר פעם אחת הוא. אתה מתחיל בהתחלה, הוא היטיב, מיטיב, יטיב, הוא גמלנו, הוא גומלנו, יגמלנו. אתה מתחיל עם ההתחלה, ושמה להמשיך שש פעמים? שאלה נהדרת של הרש"ר הירש. רבותיי, בואו נמשיך הלאה. בעל הטורים בפרשת השבוע אומר שאדם חייב להזכיר את יום המוות בברכת המזון. שמעתם פעם את זה? ברכת אדם בברכת המזון צריך להזכיר את יום המוות. איפה מוזכר יום המוות בברכת המזון? מישהו יודע? יש אנשים אחרי האוכל הם מתים. אבל איפה צריך להזכיר את זה בברכת המזון? לא צריך להזכיר, אומר שמה, אותי צריך לגרור אחרי האוכל. כמו עם הלומקה. אבל איפה זה כתוב? איפה כתוב? אומר מעל הטורים. חייבים להזכיר יום המוות בברכת המזון. איפה מזכירים? תיקח את כל האצבעות, לא תמצא. לא, בשום הרחמן זה לא נמצא. עולם הבא, כן, זה עולם הבא, זה לא יום המוות. הוא מדבר על יום המוות. אומר בעל הטורים, לכן תקנו ביבנה להזכיר הטוב והמטיב, כי נצטווינו לזכור יום המוות בברכת המזון. ובזה שאתה אומר הטוב והמטיב, ואת הטוב והמטיב נתקן, כי ביבנה, כי ביתר מתו כל כך הרבה אנשים, והשכבו כדומן על פני אדמה ולא הובאו לקבורה, אז אתה מברך, הטוב והמיטיב בברכת המזון, תיזכר בתושבי ביתר, תושבי ביתר שכבו כדומן על פני אדמה, זה יזכיר לך את יום המיטה. אומר לך, בעל הטורים, אתה מזכיר את יום המיטה בברכת המזון, כי נסתבינו לזכור. רבותיי, אינני מבין בשביל מה צריך להזכיר את המוות בברכת המזון. אם אתה רוצה להזכיר את המוות, אתה צריך להזכיר את זה בהתחלה, אחרי שאתה נוטל ידיים, בירכת המוציא לחם מן הארץ, תגיד הרחמן יצילנו מן התולעים. נו, אז אני מבין, בזה אתה נזכר במשנה, אומרת המשנה באבות, מרבה בשר, מרבה רימה. או, נזכרת בזה, אתה אומר, לפני שאתה אוכל, תיזהר שלא תעלה יותר מדי במשקל, כי בעזרת השם יהיה מאכל לתולעים. אני מבין שמזכירים לך. גמרת לאכול בן פורת יוסף, אי אפשר להכניס כלום יותר. בקושי יש לך אוויר להגיד ברכת המזון. אתה אומר ברכת המזון, תזכור, הטוב והמיטיב, ביתר הובאו לקבורה. בסוף נזכרת להזכיר את יום המיטה, אתה כבר חושב על המיטה בטט כשאתה נמצא שם. איזה יום המיטה, מה אתה נזכר לנו עכשיו, ברכת הטוב והמיטיב, על מה? על הרוגי ביתר יזכיר לו יום המיטה, מה הולך כאן בכל העניין? רבותיי, בוא נתקדם בסייעתא דשמיא, נתחיל להבין מה זה ברכת המזון. ישנה גמרא, והגמרא הזאת נמצאת במסכת ערכין, בדף ג' עמוד ב', מתחילה, מסתיימת בדף ד' עמוד א'. הגמרא שם מביאה חיובים של כהנים, לוויים וישראלים במצוות מסוימות, והגמרא שואלת על כל מצווה שהגמרא אומרת, שבמצווה הזאת חייבים גם כהנים, גם לוויים וגם ישראלים, שואלת הגמרא, מה פתאום שאתה מחדש לי את זה? ודאי שהם יהיו חייבים. אז בין השאלות המנויות שם מופיע בתחילת דף ד' שאלה מאוד יפה. הכל חייבים בברכת הזימון, הכוונה בברכת המזון, כהנים, לוויים וישראלים. שואלת הגמרא פשיטה, מה היה ואמין לך שלא יצטרכו ברכת המזון? אומרת הגמרא, לא צריכה, במה מדובר? דכלאך לי קודשים, צלקא דעתא חמינא ואכלו אותם אשר כופר בהם, אמר רחמנא והכפרה היא. הייתי חושב שהאכילה של הכהנים זה לא אכילה שהם רוצים,
הקדוש ברוך הוא ציווה לתת להם כהנים לאכול. למה? כדי שיהיה כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אז האכילה הזאת היא אכילה למה? כדי לכפר על העבירה של הבעלים שמביאים את הקורבן. הייתי אומר היות וזה לא אכילה שלהם, איזה אכילה של קודשים, לא התחייבו בברכת המזון, כמשמע לנו אומרת הגמרא, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך נאמר בתורה, והיתנאו. יש להם את זה, אכלו, שבעו, יברכו. היה אבא מילה שלא יצטרכו לברך, למה? כי האכילה הזאת זה לא אכילה פרטית שלהם. אומר רבנו גרשום במקום, היה אבא מילה לגמרא שהברכה שצריך לברך, אתה יודע על מה צריך לברך? על אכילה שהיא רשות. אכילה שהיא רשות צריך לברך, אבל אכילת חובה שהקדוש ברוך הוא מחייב אותך לאכול, למה שתברך ברכת המזון? שואל הספר אמה ינחמוני, למה שלא יברך ברכת המזון? מה הייתה אבא מינה? הגמרא לא ידע מי ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. הוא אוכל, אם הוא אוכל, למה שלא יברך? שאלה יפהפייה בדברי הגמרא במסכת תרחין. שאלה נוספת, התרגום יונוס בן עוזיאל מביא על הפסוק ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, ותהבון זהירין בזמן דעתון אכלין ושבין, הבון מודין ומברכים קדם השם אלוהיכון על כל פרי ערה משפחה דיהב לכון. אומר כאן התרגום יונוס בן עוזיאל, תהיו זהירים בשעה שאתם אוכלים ושבעים ומברכים. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, זה תרגום, התרגום זה תרגום של מה שכתוב. איפה כתוב לך במילים ואכלת ושבעת וברכת, איפה כתוב לך את המילה ותהבון זהירים? תיזהרו בשעה שאתם אוכלים. איפה כתוב? כתוב ואכלת ושבעת וברכת, לאכול ולסבוע. איפה כתוב לך שאתה צריך להיזהר בשעה שאתה אוכל? ביאור שצריך ביאור, מה מתכוון כאן? התרגום יונוס בן עוזיאל. בא הספר פרדס יוסף ומביא בשם רב דוד ללובר, שבשעה שאדם אוכל הוא צריך להיזהר בשלושה דברים. א', שלא ייכנס לו מאכל לא כשר לתוך הפה. אדם על זה לבד צריך ברכה, שחס וחלילה לא ייכשר במאכלות אסורות, גם במאכלים שיש הכשרים הכי מהודרים, יכולים רחמנא ליצלן לבוא לידי תקלה. דבר נוסף, כותב רב דוד ללובר, שהאוכל שהוא אוכל יהיה רק לבריאות הגוף שלו, והדבר הנוסף שהוא אומר, הוא צריך להתפלל שהאוכל יהיה תיקון לנשמה שלו, על שלושה דברים אלו. ולפי זה אומר הספר פרדס יוסף, זה מה שכתוב כאן. ואכלת, האכילה צריכה זהירות ממכשולות שחז וחלילה האכילה לא תהיה אכילה של טרפות רחמנא ליצלן, או תולעים רחמנא ליצלן. אז ואכלת, מצווה התורה, כשאתה אוכל תיזהר שהאכילה הזאת לא יהיה בחז וחלילה דבר של שרח, שרח של אבון. על פי זה אומר, זה הפשט שהתרגום יונוס בן עוזיאל אומר, ואכלת ותאבון זהירים, לפני שאתה אוכל מצווה אותך תורה, תיזהר מה אתה מכניס לתוך הפה שלך. כך אומר הפרדס יוסף בשם רב דוד ללובר. מה? מה הבעיה בדג? מה? מה יש בדג? מה? עצמות? אז מה יש בעצמות? על זה נאמר כבר בגמרא, נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות, מה? טוב, רבותיי, יש ספר מכתבים של חידושי תורה של האדמור האמרה אמת מגור. הוא לא ניתן היום להשגה, אבל חסידים ראשונים יש להם את הספר הזה. והספר הזה במכתב ע"ה מתכתב האדמור עם אחד האדמורים שאני לא זוכר את שמו, ובתכתובת שלהם הוא דן על שאלה מאוד מאוד מעניינת. הוא רוצה להציב איזשהו יסוד בעניין של ברכת המזון. חלק מהדברים נמצאים בספר פרדס יוסף, בפרשת השבוע ביתר הרחבה מופיע בספר של האמרה אמת מגור. רבותיי, אני שואל שאלה, וכאן יש מחלוקת בני האשכנזים לבין הספרדים. כאשר אדם נצרך לנקביו ויצא לשירותים, נטל את ידיו, ומיד אחרי שנטל את ידיו קיבל טלפון. מישהו התקשר, היד שלו עוד הייתה רטובה, טלפון, הוא מסתכל על הצג, רואה משהו דחוף, הוא מרים את הטלפון, הוא עונה, הוא שומע איזה משהו, קיצור, נכנס לאיזשהו סחרור, היה צריך לטפל באיזה נושא, היה עסוק 3 שעות בנושא הזה. גמר, הגיע, סידר את הדברים, אחרי 3.5 שעות, 4 שעות, פתאום אומר, רגע, רגע, יצאתי משירותים, לא בירכתי ברכת אשר יצר. מותר לברך אשר יצר או לא? אה?
לא הבנתי. לא נצרח עוד פעם. תברך. אין לך בעיה. 5 שעות עברו. אין בעיה. אוקיי. אומר כאן התלמיד חכם שאין שום בעיה. 5 שעות אחרי זה, הכל בסדר גמור. כולם מסכימים? לא. מה אתה עושה לי ככה? חצי שעה. למה חצי שעה? חצי שעה. מה בן איש חי? 72 דקות מי? העובדיה. טוב. יש עוד משהו? לא, אז עוד פעם. הצדיק אומר 5 שעות, חצי שעה, 72 דקות. רבותיי, בוא נאמר מה אנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים, מה אנחנו לא יכולים לומר. אומר המשנה ברורה בשם הפרי מגדים, הוא יכול לברך אשר יצר עד הפעם הבאה שהוא נצרח. פירוש הדבר, אם חלפו 6 שעות, ובינתיים הוא לא צריך לנקביו, מברך אשר יצר. אם הוא נצרח לנקביו בפעם הבאה, הוא לא מברך עכשיו אשר יצר. הוא יוצא לנקבה, מברך אשר יצר ועולה לו על שניהם. הוא לא מברך פעמיים אשר יצר. מה? יפתור את שניהם, זה לא פתרון לשניהם. אבל אין, הוא לא מברך אם הוא נצרח. עד שהוא לא נצרח לנקבה פעם נוספת, מביא המשנה ברורה בשם הפרי מגדים, יכול לברך אשר יצר. מה? במשנה ברורה כתוב מפורש לא יברך 2. במשנה ברורה במפורש, ברכת אשר יצר, סימן זין, אומר לא לברך 2. טוב רבותיי, בספר ילקוט יוסף של מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה כותב 72 דקות. ככה כותב הרב עובדיה יוסף, אינני יודע מה מקורו, לא עבדתי, לא ניסיתי לחפש, זה חידוש שאמר לי מישהו, בדקתי, אומר באמת כתוב 72 דקות. רבותיי, אם אדם אכל ארוחה ומישהו מתקשר אליו באמצע האוכל והיה טרוד 3 שעות, אחרי שאלות אתה אומר, אוי, שכחתי דבר ברכת המזון. מברך או לא? אה? רבותיי, מחלוקת אשכנזים וספרדים. בני עדות אשכנז סוברים 72 דקות. סוף זמן אכילה, סוף זמן עיכול, 72 דקות. הרב עובדיה יוסף, דרך הצדיק לברכה, כותב בספר שלו, 72 דקות זה רק בכזית וכביצה. אבל אם בן אדם בן פורת יוסף, מילא את כל המבצע של 10 לחמניות ב10 שקל, וחיסל את המבצע, וברוך השם, הוא בקושי נושם, הוא יכול לברך, אומר, עד מתי שהנשימה שלו מתחילה להשתחרר. 5-6 שעות, אין בהם קצבה. עד מתי שאתה מרגיש שאתה מלא, אומר עובדיה יוסף, אתה יכול לברך ברכת המזון. הוא עושה חלוקה בין כזית לכביצה לבין אדם שאכל בן פורת יוסף וסבא, כך מופיע בילקוט יוסף. לחמניות ביעלה, יעלה. יעלה. מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. אפשר גם מלא. תגיד שאני שלחתי אותך. טוב. רבותיי, אנחנו רוצים לשאול את שאלת האמרי אמת. האמרי אמת שואל שאלה נפלאה את אותו אדמו"ר. אני לא מבין מה ההבדל בין ברכת אשר יצר לברכת המזון. למה ברכת המזון 72 דקות נפסק להלכה שלא מברך ברכת המזון? זהו. נגמר זמן עיכול, 72 דקות לא מברך ברכת המזון ואין פלוג. זאת אומרת, על פי מה שפוסק המשנה ברורה, 72 דקות. ולמה אשר יצר זה 5 שעות? למה הוא שואל שבברכת אשר יצר קודמה שאתה לא צריך להתפנות עוד פעם נוספת, אתה יכול לברך אשר יצר. וברכת המזון, עד שאתה לא צריך לאכול פעם נוספת, אתה לא יכול לברך ברכת המזון. למה שם זה 72 דקות, ובאשר יצר זה יכול לקחת 5 שעות? שאלה ששואל האמרי אמת מגור במכתב ההלל, את אחד האדמו"רים, שאינני זוכר את שמו. רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת. שיקור מותר לו להתפלל? לא. מאיפה אתם יודעים? יודעים, זה גמרא. הגמרא אומרת ששיקור אסור לו להתפלל. נפסק להלכה בשולחן ערוך, פוסק מרן המחבר, אור החיים צדיק ט', מי שמתפלל שהוא שיקור, תפילתו תועבה. לא רק שהוא, התפילה שלו לא תפילה, היא גם תועבה.
שיקור, מותר לו לשאת כפיו? לא. מאיפה אתם יודעים? שולחן ערוך, גמרא, מסכת תענית, אומרת הגמרא, כהן לכן לא נושאים כפיים במנחה. למה? יש חשש, אכל ארוחת צהריים, שתה בקבוק שבע סריקה, יעלה ברכת כהנים, לא יודע אם הוא עומד על ימין או על שמאל, לא יודע מה הוא מברך, הוא בן כה יתק על התנועות כאלה. אדוני, אכלת, אין יותר ברכת המזון. מתי מברכים במנחה ברכת כהנים? תענית ציבור, תענית ציבור, אין חשש שהם שתו, אתה יכול לברך, ביום כיפור יש לך גם בתפילת נעילה. ברכת המזון, מברך שיקור. שיקור מברך ברכת המזון? מה? מה זה, למה לא? זה לא תפילתו תועבה? מה? לא, מדובר באחד שאכל במפורת יוסף. בין מנה למנה. מה? מה אתה הולך לברר בפורים? מה הבעיה? אתה משתכר, הולך לישון חצי שעה, השכרות יוצאת ואתה מברר ברכת המזון. איזה 72 דקות? דבר לך חצי שעה אתה יושב. אתה לא יושב 7 שעות. שיקור מותר לו לברך או לא? מה מה? כן, מדברים בתוך הסעודה, לא חשבנו שיקור באמצע הבוקר. מדברים על שיקור באמצע הסעודה. גמר לאכול, אכל בפורים במפורת יוסף, שתה בקבוק של יין אדום, הוסיף על זה סודה, הסתובב לו הראש, הוא לא יודע שום דבר עכשיו. הוא ממש תגיד לו עכשיו, הוא יגיד לך שהכל בסדר. מותר לו לקחת עכשיו, הוא אפילו לא רואה את האותיות. עומד מי שאומר, אני לא רואה מה כתוב כאן. לא רואה, אתה יודע מה זה שיקור? הוא לא רואה, הכל מסתובב לו, הכל זז, אין שום בעיות. לא יודע אם סיפרתי פה את הסיפור על השיקור. היה שיקור אחד כאן ברחוב ז'בוטינסקי, חזר מהחגיגה של קריסמס, חזר ונסע זיגזג ככה ליד המשטרה, חזר ככה, מיד שוטר עם פנס, אומר, עמוד בצד, עמוד בצד. קיצור, הוא נעמד בצד, עומד בצד, אומר, בבקשה, יש לי פה באוטו ינשוף, לעשות בתוך הנשיפה, תנשוף בפנים. הוא אומר, אני לא נושב בפנים, שום דבר לא, אתה רוצה, בוא איתי לבית משפט, אני לא נושב. קיצר, עד שהשוטר מדבר איתו, פתאום מאחורה, תח, שתי מכוניות, אחת בשנייה, נכנסו. כמובן, השוטר עוזב אותו ורץ מהר לטפל בתאונה. הוא רואה שהשוטרים נעלמו, נכנס לאוטו, ברח. בן פורת יוסף, אחרי 5 שעות באים השוטרים אליו הביתה. טק, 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 דופקים בדלת. הוא פותח, אומר, מה אתם רוצים? אתה השיקור, אומר מז'בוטינסקי. איזה שיקור, מה אתה מבין את המוח? אני ישנתי כל הלילה, מה אתם רוצים? אתה השיקור, אל תשקר. אני לא שיקור. אומר השוטר, אתה שיקור. אומר, איך אתה? אומר, פשוט ברחת עם הניידת, הוא אומר. טוב. רבותיי. אני מדבר על השיקור מהסוג הזה. מותר לו לברר ברכת המזון או אסור לו לברר ברכת המזון? אדם כזה מברר ברכת המזון או לא? הוא לא יודע איך קוראים לו. אתה שם אותו עכשיו באוטו, בורח עם הניידת. מברר ברכת המזון או לא? שכרותו של לוט. רבותיי, אני מקריא לכם מרן המחבר בית יוסף, קופה חצי מנדלת. אפילו נשתכר כל כך, שאינו יכול לדבר כראוי. לא יכול לדבר כראוי. הוא לא יודע לדבר כראוי, הוציא מילים, הוא לא יודע לדבר כראוי. יכול לברך ברכת המזון. רבותיי, זה השאלה. זה השאלה. בתפילה אתה אומר לי תפיית אותו תועבה. כשאתה מגיע לברכת המזון, אומר שיקור, שיפלל, שיברך ברכת המזון. שואל האמרה אמת מגור, מה ההבדל בין שיקור לבין בתפילה? שאלה נפלאה של האמרה אמת מגור. רבותיי, מה? כן. נכון. נכון מאוד. אבל בכל אופן אנחנו רוצים להבדל. מה ההבדל בין ברכת המזון לבין תפילה? כדי להסביר את יסודם של דברים, עוד שאלה אחת, ובעזרת השם נתחיל לסגור קצוות. משנה באבות פרק ג', משנה ג'. רבי שמעון אומר, 3 שאכלו על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. 3, עם הכוונה ל3 ממש, מה זה 3? יש כמה בכמה ביורים, בעזרת השם בלי נדר, עוד נעסוק בזה, בסייעתא דשמיא, יש הרבה ביורים על המשנה הזאת, היא קשורה לפרשת השבוע בכמה וכמה קצוות. אומרת המשנה, 3 שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו בזבחי מתים. מה זה זבחי מתים? אומר רבנו עובדיה מברטנורה, זבחי מתים זה תקרובת עבודה זרה. 3 שישבו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו תקרובת עבודה זרה. מה הראיה? פסוק בספר תהילים, שנאמר, ויצמדו לבעל פאור ויאכלו זבחי מתים.
אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כי לא אכלו משולחנו של מקום ברוך הוא, שנאמר זה השולחן אשר לפני השם. שואל רבנו עובדיה בר תנורא, מה פירוש הדבר? שולחן שאכלו עליו ואמרו עליו דברי תורה. מה זה דברי תורה? פסוק בבראשית ברא אלוקים, בשמות, אומר פסוק בתהילים, מדרש, חידוש, הלכה, מה זה בדיוק? אומר רבנו עובדיה בר תנורא, פלא, שמעתי שזוהי ברכת המזון. כך אומר רבנו עובדיה בר תנורא. פירוש הדבר, ההבדל בין שולחן שברכו עליו ברכת המזון לשולחן שלא ברכו עליו ברכת המזון, אתה יודע מה ההבדל הוא? ההבדל הוא שזה אכלת מתקרובת עבודה זרה, וכאן אכלת משולחן שלפני השם. מה קוראים להבדל בין שולחן שלפני השם לבין שולחן שהוא תקרובת לעבודה זרה? ברכת המזון. החציצה בין תקרובת עבודה זרה לבין שולחן שלפני השם זה ברכת המזון. ואנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. רבותיי, לאחר סדרת השאלות בוא נציב את היסוד, וממנו בעזרת השם יש לנו בניין נפלא בעניין של ברכת המזון. המשך חוכמה בפרשת השבוע, והאמרי אמת במכתב ההנהי, מביאים כולם דברי גמרא במסכת ברכות דף למד ב'. הגמרא שם דנה כתוצאה ממה ארך את העגל. מביאים שם חז"ל, ודי זהב, אמר משה רבינו, רוב הזהב שהשפט עליהם הוא זה שגרם להם שיחטאו בעגל. אמרי דבי רבי ינאי, אין ארי נוהם אלא מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. ארי נותן כשהוא שבע, הוא נותן צעקה. אמר רב הושעיה, משל לאדם שהייתה לו פרה כחושה ובעלת איברים, שכבה על הרצפה בחוסר אונים, אכילה קרשינים, נתן לה לאכול קרשינים. הגמרא בבבא בתרא קמא אומרת שקרשינים זה האוכל הכי טוב, האוכל הכי טוב שנותנים לפרות. האכיל אותו קרשינים, נעמד על רגניו, נתן ביתה לבעל הבית. אמר הבעל הבית, מי גרם שתהיה מבעטת בי? מי גרם שתהיה לי ביתה? קרשינים שאכלתיך. לפני שנתתי לך לאכול קרשינים, אכל תבן, שכבת על הרצפה וגם פגר. נתת לך לאכול קרשינים, מה הדבר הראשון שאת עושה? טרח ביתה לבעל הבית. ממשיכה הגמרא, עוד ירדוש אחד, אומרת הגמרא, אומר רב אחי ברי דרב הונה, אומר רב ששת. היינו דאמרי אינשי, מה לקרסה זייני בישי. מילוי הקרס, אומרת הגמרא, הוא המקור לגאווה ולגסות הרוח. האדם אוכל, האכילה הזאת מנפחת אותו בגאווה ובגסות רוח. כך אומרת הגמרא. רבותיי, אם אלה הדברים, עוד גמרא אחת. אומרת הגמרא במסכת ברכות, דף י' עמוד ב', אומרת הגמרא, אסור לאכול קודם התפילה. אנחנו לא מדברים בחולים, או אנשים שצריכים לקחת תרופות ואסור להם לקחת התרופות על קיבה ריקה, וצריכים משום מה צריכים לחצות לאכול את זה, משום מה צריכים לאכול את זה בשעה מסוימת ולפני התפילה, אז כמובן חולים עליהם לא מדברים. אנחנו מדברים על אנשים בריאים שברוך השם יכולים להחזיק מעמד שעה בלי אוכל, הרי כשהם הולכים לעשות בדיקות דם מחזיקים מעמד גם שעתיים, לא קורה להם שום דבר. מדובר באנשים כאלה, כמובן שאסור לאכול ואסור לשתות. אז ברוך השם, רובם של האנשים מקפידים על זה שלא לאכול ולא לשתות. יש כאלה שמקילים בשתייה לפני האוכל ומחמירים יותר בעניין האכילה לפני האוכל, לפני התפילה. רבותיי, אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי ברב חנינה, משום רבי לזר בן יעקב, מי דכתיב לא תאכלו על הדם? לא תאכלו קודם שיתפללו על דמכם. אל תאכלו לפני שאתם מתפללים על הדם שלכם. אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוסי בר חנינא, משום רבי אליעזר בן יעקב, כל האוכל ושותה ואחר כך מתפלל, עליו הכתוב אומר, ואותי השלחת אחרי גביך. אל תקרי גביך, אומרת הגמרא, אלא גאיך. אמר הקדוש ברוך הוא, לאחר שנתגאה זה, קיבל עליו עול מלכות שמיים. פירוש הדבר שהאכילה מביאה גאווה. האכילה עושה גאווה לאדם, זה מה שכתוב כאן בגמרא. רבותיי, אם אלה הדברים, תודה רבה, תודה רבה. אם אלה הדברים, למדנו מכאן, שהאכילה של האדם גורמת לו גאווה, והאכילה של האדם גורמת לו, כמו שאומרת הגמרא, מה לקרסה זייני בישה. האכילה מביאה את האדם לגאווה, ומביאה את האדם חוץ מגאווה, מביאה אותו לגסות הרוח. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, הגענו אל התשובה של האמרי אמת מגור, והתשובה של רמי הרסימכם מדווינסק,
בספרו בפרשת השבוע. בפרשת השבוע שלנו אנחנו נאמר בתורה פרשת והיה עם שמוע. בפרשת והיה עם שמוע מופיע פסוק שאנחנו אומרים אותו לפחות פעמיים ביום. ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. אומר רש"י בשם הספרי, כיוון שתהיו אוכלים ושותים ושבעים, ישמרו לכם שלא תבעטו שן אדם מורד בקדוש ברוך הוא, אלא מתוך שביעה, שנאמר פן תאכל ושבעת ובקרחה וצונחה ירביון. מה הוא אומר אחריו? ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. מזהירה אותנו התורה שמאכלת ושבעת אתה יכול להגיע עד לעבוד אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. אומר האמרי אמת מגור, תדע לך שבן אדם מכניס אוכל לתוך הגוף שלו, הוא הופך להיות לבהמה לכל דבר ועניין. הוא פשוט בהמה אמיתית. מאיפה אנחנו לומדים את זה? גמרא במסכת חגיגה אומרת הגמרא, בשלושה אנחנו דומים לבהמות ובשלושה אנחנו דומים למלאכים. במה אנחנו דומים לבהמות? אומרת הגמרא, אוכלים ושותים כבהמה, מוציאים רי כבהמה ופרים ורבים כבהמה. יוצא, אומר האמרי אמת מגור, שאתה אוכל אתה מתבהם. אילו היה לנו את האפשרות שלא לאכול, ודאי זה היה יותר טוב. אבל היות והקדוש ברוך הוא אמר, אתה צריך לאכול, אתה צריך לקיים את הגוף שלך, אבל יש סכנה, אין מה לעשות. ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם. האוכל מעלה עדים כאלה למוח, שמביאים אותך לכפירה, ומביאים אותך למושגים, להביא אותך לביתה לקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב. אתה נותן לבהמה לאכול, מה היא עושה? בועטת בבעל הבית. אומר הבעל הבית, קרשינים שאכלתי אותך, זה גרם לביתה. אומר הקדוש ברוך הוא, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם. למה? כי ואכלת ושבעת. רבותיי, מה חסר בוואכלת ושבעת לבין ישמרו לכם פן יפתה לבבכם? חסר רק מילה אחת, ואכלת ושבעת וברכת. אילו המבדיל בין ואכלת ושבעת לבין ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, אתה יודע מה מבדיל? מילה אחת, וברכת. אומר האמרי אמת מגור, כמו שיש אנטרקס לביטול רעל, אם אדם נושם רעל, הוא מזריק לעצמו זריקה כדי לנטרל את הרעלים שהוא יריח, אלף אלפי הבדלות. כשבן אדם אוכל, הוא חייב לנטרל את האוכל. איך אתה מנטרל? בברכת המזון שתקנו לנו לומר, בארבעת הברכות, מהווה ניטרול החשש של היבהמות של האדם כתוצאה מאוכל. עד כאן דבריו של האמרי אמת מגור. אם כך אומר דבר נפלא ביותר. עם כל הסיבה שאתה מברך תודה רבה להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה להגיד לקדוש ברוך הוא אפשר לברך אפילו 5-6 שעות אחרי האוכל. למה? כמו שאשר יצר אתה אומר תודה רבה אחרי 5-6 שעות אחרי האוכל, גם להגיד תודה רבה אחרי האוכל אתה יכול להגיד 5 שעות אחרי. אשר יצר עד שהכליות לא מתמלות מחדש, אתה יכול להגיד תודה רבה על אשר יצר. למה? כי תודה רבה להגיד, אתה יכול להגיד תודה רבה גם אחרי 5 שעות. אכלת אצל מישהו ארוחת צהריים, אתה פוגש אותו ב-8 בערב בשיר, אומר, מוישה, איזה ארוחת צהריים, בן פורת יוסף. עד עכשיו אני מרגיש אותה. נו, אתה אומר את זה, אפשר להגיד זה אחרי 6 שעות? למה לא? אומר האמרי אמת, אבל לא רק זאת הסיבה בברכת המזון. ברכת המזון באה לנטרל את הבהמיות שיש באדם כתוצאה מהאוכל. אם זה כדי לנטרל את הבהמיות, עד מתי אפשר? עד מתי שזה מתעכל ומשפיע על הבהמיות. כמה זמן זה מתעכל? 72 דקות. אחרי 72 דקות נגמר, הוא אומר. אין לך כבר אפשרות לנטרל את זה, נגמר ההשפעה, זה כבר בפנים. אז אין לך אפשרות. להגיד תודה רבה על האוכל, אתה יכול להגיד גם אחרי זה, תגיד רבו לא שם, היה אוכל נהדר, תודה רבה. אתה רוצה לנטרל את זה? אין דרך אחרת. 72 דקות מנטרל, אחרי זה כבר הפסקת, אין יותר לנטרל את זה. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אומר האמרי אמת. אדם שמתפלל, אסור לו להתפלל שיקור. למה? כי התפילה שלו תועבה. אבל למה נהיית שיקור? נהיית שיקור מהאוכל. האוכל שאכלת הביא אותך לידי שכרות. אכלת ושתית והתבהמת כמו פרה. מה עושה הפרה?
אוכלת קרשינים, נותנת ביתה. אתה אכלת, אתה בהמה לכל דבר ועניין. כמו שבהמה, אם אתה רוצה לנטרל אותה אדם שיש לו רעל בתוך הגוף, מה אתה עושה? נותן לו אטרקס כדי לבטל את הרעל. אומר האמרה מת מגור, אדם שישתקר, הוא לא יודע לברך, הוא שיקור, אבל תושיב לידך בן אדם שגיד לך ברוך, ברוך, אתה, השם, השם, אזן, אזן, את העולם, תקריא, בשביל מה? וזה שאתה תאמר ברכת המזון, אתה יודע מה תרוויח? אתה תנטרל את ההתבעמות של האכילה, אז עד רבה ועד רבה, שיקור מברך ברכת המזון, בכוונה הוא מברך, כי רצון הברכה נועד לבטל את העניין של ההתבעמות בברכת המזון. דברי האמרה מת מגור, דבר נפלא ביותר. רבותיי, אם אלה פני הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נראה שגם מה שאומר המשך חוכמה, וגם מה שאומר האמרה מת מגור, כתוב בארבע שורות, ברבינו בחיי בקד הקמח. אומר רבינו בחיי, וצריך האדם להתקדש על שולחנו בסעודתו בשמונה ברכות, והתבונן בהם, כדי שיהיה שולחנו לפני השם. כי בנוהג שבעולם שהמאכל והמשתה מביא את האדם לידי גסות הטבע וגובה הלב, ומזה יבוא שישכח את הקדוש ברוך הוא. לפיכך צריך שיתבונן בברכות אלו מה שמוציא מפיו, כדי שימשוך את ליבו לתאוות השם יתברך, ולא לצד תאוות המאכל והמשתה. וצריך לזכור את העיקר במקום שהוא סיבה לשכיחתו. אלה הדברים שכותב קד הקמח רבינו בחיי. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין דבר נפלא. פתחנו בשאלה, למה כל המצווה על ברכת המזון באה תוך כדי סיפור על יציאת מצרים? רבותיי, התחלנו לא נכון. אני מבקש סליחה, ואני רוצה להתחיל לקרוא את הפסוקים מחדש. הפסוקים על ברכת המזון לא מתחילים, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה. שתי פסוקים קודם. אומרת התורה, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך זה 40 שנה במדבר, למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך תשמור מצוותיו אם לא, ויענך וירעיבך ויחילך את המן אשר לא ידעת ולא ידון אבותיך, למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. ומיד אחרי זה אומרת התורה, אני מביא אותך לארץ ישראל, ארץ שיש בה נחלי מים, עיינות ותאומות. מה כתוב כאן? רבותיי, כתוב כאן דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, על המן לא הייתם צריכים לברך. למה על המן לא הייתם צריכים לברך? זה לא מן הארץ. למה לא מברכים? כי אם אתה אומר שהאוכל בא לבהם את האדם, ואתה צריך ברכת המזון כדי לנטרל את ההתבהמות של האדם, אדם שאוכל מן לא מתבהם. מאיפה אני יודע שמי שאכל מן לא מתבהם? כי הגמרא אומרת במסכת יומא על הפסוק לחם אבירים אכל איש, אוכל שמלאכי השרת אוכלים אותו. מלאכי השרת אין להם שום דבר כבהמה, שום דבר. אנחנו יש לנו שלושה כבהמה, אין להם את זה. הם אוכלים מן, לחם אבירים אכל איש. לחם אבירים זה אוכל של זיו שכינה שנתגשם, אומר הזוהר. זה אוכל רוחני, זה אין לו פסולת, זה נבלע באיברים, זה לא עובר מנוע. אדם שאוכל מן, אין לו חשש של ישמרו לכם פן נפתה לבבכם וסרתם ועבדתם. רבותיי, כדי לעבוד אבוי דסורי, אתה יודע מה צריכים לעשות? צריכים ללכת לשם לפאור, ואתם יודעים מה עשו בפאור? מה עשו בפאור? אכלו, אכלו מהסבכים שלהם, אכלו מהאוכל שלהם. למה לא הספיק להם המן? כי עבודה של פאור, מה זה לעשות את הצרכים על הפסל? אין לעשות את הצרכים למי שאוכל מן, אין לו יציאות. אז מה צריך לעשות? צריכים לאכול מזבחי אלוהיהם, ואז אתה יכול לעבוד עבודה זרה. מי שאוכל מן לא מתבהם, הוא לא צריך ברכת המזון. אומרת התורה, הלכת במדבר 40 שנה ואכלת מן 40 שנה. מי שאוכל מן לא מתבהם, מי שלא מתבהם לא צריך את החלק של ברכת המזון כדי למנוע אותו מההתבהמות. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מביא אותך אל הארץ הטובה, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון. הארץ הזאת ארץ מצוינת, אבל בארץ הזאת תאכל לחם. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה. נגמר עידן המן, אין יותר מן. אם אין יותר מן, יש חשש גדול מאוד, פן תשכח את השם אלוקיך. מה צריך לעשות?
אז אם רק ואכלת וסבעת, תהיה התוצאה של ברכת שמע. ישמרו לכם פניפתי לבבכם וסרתם ועבדתם. אבל אם תקיים את המילה וברכת, יש לך את הנטרול של ההתבהמות שאדם מתבהם כתוצאה מאכילה. אומר לנו רבנו עובדיה בר תנורא, שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, פירוש הדבר לא אמרו עליו ברכת המזון, כי לא אכלו ממה? מזבחי מתים. מה זה זבחי מתים? תקרובת עבודה זרה. מה זה תקרובת עבודה זרה? שנאמר ויצמדו לבעל פאור ויאכלו זבחי מתים. אבל אדם שישבו ביד השולחן ואמרו עליו דברי תורה, מה זה דברי תורה? אומר רבנו עובדיה בר תנורא, זה ברכת המזון. אדם שאומר ברכת המזון, הוא זוכה לכך שאין לו חשש שמא חס וחלילה יגיע להתבהמות הזאת שתביא אותו חס וחלילה לכפירה בקדוש ברוך הוא. אם ככה רבותיי, הבנו דבר נפלא ביותר מה מונח כאן. אני רוצה ללכת לשלב נוסף. אולי על פי זה, וזה מה שאומר גם המשך חוכמה וגם האמרה אמת מגור, היה הווה אמינא לגמרא במסכת ערכין, שכשבן אדם אוכל דברי קדושה בלבד, אוכל קורבנות, אוכל מנחות, אוכל קורבן תודה, הוא לא יסתרר ברכת המזון. למה? שהאכילה הזאת כמוה כמו מן, כמו שהמן לא צריך לברך. למה? כי אין בזה חלק של התבהמות. הייתי אומר שאם אדם אוכל קודשים ואדם אוכל קורבנות ואדם אוכל מנחות, הוא לא יצטרך. והתורה ואומרת לנו לא, ואכלת וסבעת וברכת, אומרת התורה, ואכלת וסבעת נאמר גם על כהנים שאוכלים כדי שהבעלים יתכפרו. אלה הדברים שאומר המשך חוכמה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא ניקח משהו מהעניין של ברכת המזון. אמרנו קודם שהרש"ר הירש לוקח את ברכת המזון ומבאר אותה באופן נפלא. המשך חוכמה, כשהוא שואל מה פתאום נכנסה ברכת הטוב והמיטיב בברכת המזון, זה הרי ברכה פרטית, ברכה שנאמרה אך ורק לגבי הרוגי ביתר, מה זה נכנס לברכת המזון? הולך המשך חוכמה בביור נפלא ביותר לבאר את עניין ברכת המזון, כדאי לעיין בו פרשת השבוע. אומר המשך חוכמה, הברכה הראשונה אתה מודה לקדוש ברוך הוא על 40 שנה במדבר, לקח אותך, נתן לך מה לאכול, השלב הבא הביא אותך לארץ ישראל, נתן לך את הארץ הזאת, נתן לך תורה, זה הברכה השנייה, נודה לך השם אלוקינו, ואתה מודה לקדוש ברוך הוא על התורה ועל הברית ועל ארץ ישראל. אחרי זה אתה מגיע ועל הכל, ואתה מברך על הארץ ועל המזון, תודה רבה על ארץ ישראל. ארץ ישראל לעצמה היא מטרה, אבל המטרה של היהוד להביא אותנו לירושלים, זו המטרה. הוא בנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. אז העניין העיקרי להביא לנו את בית המקדש. אתה מודה, ובני ירושלים עיר הקודש, אתה מודה על בניין בית המקדש. אומר המשך חוכמה, אבל בית המקדש נחרב רחמונא ליצלן. בית המקדש בחורבנו, בית המקדש בשממונו, אין יותר בית המקדוש. אנחנו בגלות כבר כמעט 2000 שנה, 1946 שנה מחורבן בית שני. אומר המשך חוכמה, אנחנו אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רואים כמה הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו גם בשעה שאנחנו נמצאים בגלות. חשבת הקדוש ברוך הוא זרק אותך לגלות, שכח ממך. בא רבא גמליאל ביבנה ואמר, רבותיי, תראו איזה השגוחי פרוטיס. שנים אחרי שאנשים שכבו בעירום ובחוסר קול תחת כיפת השמיים בלי קבר מעליהם, שמש קופחת, גשם, היו צריכים להירכב מזמן ולהפוך להיות לגל של עצמות. רבותיי, אף אחד מהם לא הסריח, אף אחד מהם לא נפלה שערה משערות ראשו, נשארו חדשים כאילו עכשיו מתו. אומר המשך חוכמה, אתה אומר תודה רבה ריבונו של עולם, לא רק הוצאת אותנו ממצרים, לא רק נתת לנו את הארץ, לא רק בנית לנו את בית הבחירה, גם בשעה שהגלית אותנו מן הארץ, כמה השגחה פרטית אתה משגיח עלינו בכל רגע ורגע. איזה השגחה יש לך עלינו? הולכים, הורגים מיליונים בביתר, הם שוכבים כמו גדר מסביב לכרם של אדריאנוס קיסר. אחד לא מסריח, אחד לא נרכב. תודה רבה ריבונו של עולם על ההשגחה הפרטית שאתה משגיח עלינו גם בשעת הגלות. דברי המשך חוכמה. רבותיי, הגענו לרבי שמשון רפאל הירש.
אני רוצה להסביר מה מתכוון רבי שמשון רפאל הירש. את כל מה שאני אומר עכשיו ברבע שעה הוא כותב בשתי שורות. אז בוא נראה למה הוא מתכוון בסייעתא דשמיא ונבין את הדברים לאשורם. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מי כותב? בביור על התורה. יש רבי שמשון רפאל הירש על התורה. טוב רבותיי, ביתר המשיכה לשרוד אחרי חורבן הבית 52 שנה. בביתר גרו מאות מיליוני בני אדם. היא הייתה גדולה מבחינת האנשים הרבה יותר מירושלים וכל סביבתה. ביתר זה לא פרובינציה היום שמה בגוש עציון. ביתר הייתה עיר ואם בישראל, מאות מיליונים גרו בה. היא הייתה גדורה מסביב בחומה. המצביא ששלט בביתר קראו לו בן קוזיבה, זה השם שלו. בן קוזיבה זה בלשון שאנחנו קוראים היום בר כוכבה. רבי עקיבא כשהוא ראה את בן קוזיבה הוא אמר הוא המשיח. רבי עקיבא בטוח שבן קוזיבה הוא המשיח. אמר לו רבי יוחנן, כך מופיע במדרש איכה, מופיע גם בירושלמי בתענית, אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, יעלו הסבים בלחייך ועדיין אינו בא. פירוש הדבר, שהוא אומר לו יעלו הסבים בלחייך, הכוונה שלו, מרוב שנים שאתה תהיה בקבר, עדיין בן קוזיבה לא יהיה משיח. ככה אומר לו רבי יוחנן לרבי עקיבא. רבי עקיבא היה בטוח שהוא, הוא דרש עליו פסוק בתורה, מופיע בפרשת במדבר, בפרשת בלק, אומר בספר במדבר פרשת בלק, דרך כוכב מיעקב ולא קם שבט מישראל. אומר, מה זה דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל? דרך כוכב, אל תקריא כוכב אלא כוזב, אמר רבי עקיבא. בן קוזיבה זה המשיח. רבותיי, בן קוזיבה הזה היה בריון שאנחנו לא, אין לנו מושגים בזה. חז"ל אומרים שהיו זורקים לירושלים, לביתר, היו זורקים אבנים, ואבני בליסטראות, זה אלה אבנים גדולים, והוא היה נותן לזה מכה על ידי הברכיים שלו. טק, היה עושה ככה ומחזיר את זה בחזרה. כשהוא, זה לא איזה כיפת ברזל, זה כיפת ברזל. דבר איתך, זרקו אבנים, והוא לא כיפת ברזל עם 10 דקות בחדר האטום. הוא עמד על החומה, זרקו, טק עם הרגל, החזיר את זה בחזרה, והיה הורג מהם מאות למטה. ככה זה נמשך 3.5 שנים. 3.5 שנים, לבר קוזיבה הזה גם היה צבא, אבל הוא היה מפקד, הפייטר הראשי היה בן קוזיבה. היה לו גם חיילים, אתם יודעים כמה חיילים היה לו? אומר המדרש, 400 ביחידה דובדבן. יחידה מובחרת, היה לו 400,000 חיילים. איפה הוא ידע מי מתקבל יחידה מובחרת? כרטיס הכניסה ליחידה של בן קוזיבה, אתה צריך לבוא לקחת את האצבע שלך, לתת נשיכה ולהשאיר שם את האצבע. זה היה כרטיס הכניסה. לקחת אצבע, מכניס בפה, צ'ק, נותן נשיכה, משאיר את זה שם, הולך לאחות, חובש את המקום שהיה אצבע. זהו, זה כרטיס הכניסה. 200,000 קצוצי אצבעות היו לבן קוזיבה בצבא. חוץ מזה, היה לו גם כאלה שלא יחדו לחתוך אצבעות. אבל אלה שחתכו אצבעות, זה היה יחידת דובדבן שלו. אמרו לו חכמים, בן קוזיבה, אתה הופך את כל ישראל בעלי מומין בחייך, כולם בלי אצבעות. כולם בעלי מומין. אמרנו, איך אני אבדוק אותם, מי יכול להיכנס לצבא או לא? יש לנו פטנט. הרכבו על סוס, הידרו על סוס, ומי שיכול תוך כדי דהירה לעקור ארז, הוא ייכנס ליחידה שלך. אני כבר לא יודע מה יותר קשה. לקצוץ אצבע או לעקור ארז, אנחנו לא יכולים להרים עציץ בכלל. ולעקור ארז ממקומו, זה הדרישה. הלו 200,000 קצוצי אצבעות ו-200,000 עוקרי ארזים, בן פורת יוסף. בן קוזיבה הזה החזיק מעמד, אנדריאנוס סבב את ביתר, איתו היה 80,000 תוקרי קרנות. תוקרי קרנות פירוש הדבר, מפקדים בצבא. 80,000 מפקדים בצבא,
אני לא יודע כמה היה תחת פיקודיהם, לא כתוב, אבל תוקרי קרנות הכוונה לאלופים. אלופים היה לו 80,000. כל אלוף, אני לא יודע, מוגדר או שתיים, אני לא יודע כמה זה אלוף. בכל אופן, אלה היו מתחתיו. כמה מיליוני חיילים צרו על ביתר. זורקים אבנים, טק, הוא מכניס, טק, הוא מכניס, בקיצור, 3.5 שנים שחקים פינג פונג. יושב על החומה, הם זורקים ושוחק עליהם מלמעלה, יושב בן אדם אחד. כולם יש להם, יורקים כאלה, יש להם, שום דבר לא. אחרי 3.5 שנים, אומר אנדריאנוס, אומר, חבר'ה, עזבו, עד שזה לא ימות, אנחנו אין לנו סיכוי. בוא נלך הבית, אומר, חבל הזמן, מחייך, תראה, פה נהרגים, שם לא נהרג, כל מה שאנחנו זורקים טילים שם נופל בשטחים פתוחים. ומה שהוא מחזיר בחזרה, הוא מחזיר עלינו. אומר, עזוב, בוא נלך הבית, נגמר. קוטי אחד בא אליך ובאנדריאנוס, אמר לו, מה? אתה הולך הביתה? מה קרה לך? אומר. מה אתה חושב שהוא יש לו כוח לבן קוזיבה הזה? שום דבר לא, זה הגורנישט מתגורנישט. כל הכוח שלו זה זקן אחד שגר בתוך ביתר, הוא נותן את הכוח לבן קוזיבה. אומר לאנדריאנוס, מה אכפת לי? הוא מביא את הכוח, הוא מביא את הכוח. למה אתה אומר? אני לא מצליח, מה זה? שאני מביא את הכוח. מי זה אומר? יש להם אחד. כי לשונו אומר, היה מקעקע כתרנגולת מתגעגע בקיטמה. הוא מתפלל, הוא אומר, כל הזמן כמו תרנגולת, שמקעקעת ואומרת קוקוריקו, ככה הוא עומד כל היום בתפילה. מי זה? הוא שואל אותו. קוראים לו רבי לזר המוידוי. זה השם שלו. כל היום עומד בתפילה, מבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אל תשב בדין. בסדר גמור. אמרנו, אז מה אתה רוצה להגיד לי? אז יש לך או בן קוזיבה או רב לזר המודאי. למה היא זה אומר? אני לא מצליח לכבוש אותה. מה זה משנה לי מאיפה זה בא? הוא אומר, תשמע, אם אתה נותן לי כמה ימים, אני מסדר את זה. הוא אומר, בבקשה. הלך הקוטי הזה, אומר המדרש, ונכנס דרך תעלות הביוב של ביתר. נכנס מלמטה דרך התעלות של הביוב, המנהרות זה לא המצאה של אבו עלה ואבו ירד. זה מגיע משם, מביתר, שם דרך הביוב נכנסו, והגיעו עד ביתר הוא הגיע. נכנס שמה, ונכנס לבית מדרש, מוצא את רב לזר המוידוי עומד בתפילה. עומד ליד ארון הקודש, הוא נרדם ברוך השם, מתפלל כמו שיהודי צריך להתפלל. ניגש אליו הקוטי, ואמר לו באוזן, וירד. באו אנשים את הכנסת, תפסו אותו, אומר, מה אמרת לו? אני לא יכול להגיד מה אמרתי לו. לא יכול להגיד. אם אני אגיד מה אמרתי לו, יהרוג אותי אנדריאנוס. אני לא אגיד מה אמרתי לו, יהרוג אותי בן קוזיבה. אני לא אומר, תעשו איתי מה שאתם רוצים. רצו כולם לבן קוזיבה, אמרו לו, תפסנו, אומר. הנה, הדוד שלך, רבי לזר המודעי, יש לו קשרים עם אנדריאנוס, הנה שליח, בא מהביוב, הכניס לו, נכנס לו, יצא, אמר לו, יש מסרים, זה הבלגן. טוב, בא מיד בן קוזיבה לבית מדרש, והדוד שלו עדיין מתפלל, מתפלל תפילה, מתפלל, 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 גומר את התפילה, עושה איזה שולם, גומר את התפילה, ניגש אליו בן קוזיבה. דודי אומר לו, מה אמר לך הגוי? איזה גוי, על מה אתה מדבר? גוי בא אליך לפני חצי שעה, אתה חצום באוזן, מה אמר לך? לא יודע שהיה פה גוי, לא יודע מה שאמר לי באוזן. רבותיי, יש מושגים כאלה. אנחנו לא מבינים, מה זאת אומרת, בא מי שעושה לך באוזן, דבר ראשון אתה עושה ככה, אתה לא יודע מה זה. מי שעושה לך... עומד בן אדם לפני בן קוזיבה, לפני רב לזר המודעי, מדבר איתו באוזן, הוא לא יודע שיש בן אדם שדיבר איתו, הוא לא יודע שאמר לו באוזן, הוא לא יודע שום דבר. רבי לזר המודעי לא שיקר את בן קוזיבה, הוא לא יודע שום דבר. אנחנו לא מבינים את זה, בגלל שישנם אנשים בדור שלנו, שה-18 שם הוא כל כך חזק, שהם באמצע 18 עונים לטלפון. הם לא מסוגלים להתרכז, לא שמי שעובר באוזן הם לא יודעים. באמצע 18, זה מצלצל או רוקד, הם מוציאים, מסתכלים מזה. ירושלים מחר ברחמים תשוב את שקום דרך כשלא דיברת. מכניסים בפנים. רבותיי, לא אחד ולא שתיים ולא שלוש. באמצע תפילה, לא חזרת השעת. באמצע תפילת עמידה. עומד לפני מלך מלכי המלכים, עומד לפניו, ופתאום טלפון, הוא מוציא, ירושלים מחר ברחמים תשוב את החזנה אלינו. או שהוא מחכה, עד שהוא מגיע, ומודים אנחנו לך, ומחסה את זה עם התלית. ראיתי פעם אחד כזה, באמצע 18, מרים טלפון. ולא תגיד, אחד חדש, עולה חדש מרוסיה. ניגשתי למשנה ברורה, הוצאתי לו, הראיתי לו מה כתוב. אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. נחש כרוך על עקבו.
אומר, אתה יודע מי זה היה? אומרת לו, מי זה היה? אומר, חמותי. אז מה התשובה? מה אמרת לי שחמותך? הוא אומר, זה המשך המשנה, אבל הקרב מפסיק. אומר, רבי אליעזר המוידוי עומד בתפילה. הוא לא יודע מי מדבר איתו בכלל. לא יודע, אומר, לא יודע מי דיבר, לא יודע מה אתה מדבר איתי בכלל. אומר לו, בן קוזיבה, אתה משקר. ניגש רבי אליעזר המודעי, נתן לו ביתה והרג אותו במקום. הרג את רבי אליעזר המודעי, זה תחילת המפולת של בן קוזיבה בביתה. מיד על האנדריאנוס, נכנס פנימה ויוצאים למלחמה. רבותיי, בן קוזיבה בטוח בניצחונו, אין לו ספק שהוא מנצח. יש לו 200 אלף קצוצי אצבעות ו-200 אלף עוקרי ארזים. הוא בא לפני המלחמה ואומר לקדוש ברוך הוא את המשפט הבא. כך הוא אומר, ריבונו של עולם, לא תסעוד ולא תסחף. בעברית צחה, ריבונו של עולם, אל תעזור לי ואל תפריע לי. שמעתם משפט? עומד בן קוזיבה הזה, בטוח בגבורתו, ואומר, ריבונו של עולם, אל תעזור לי במלחמה ואל תפריע לי. תן לעבוד. רבותיי, נפילת ביתר. מיליונים נשחטו על ידי אנדריאנוס, הראשון שבהם הוא בן קוזיבה, שקוטי אחד הוריד לו את הראש, והביא אותו לאנדריאנוס, אמר, הנה הבן אדם שחיפשת. שואל אותו, איך הרגת אותו? הוא אומר, לך תביא את הגופה. הוא אומר, הוא לא יכול להביא את הגופה, הוא אומר, למה? יש עליה כרוך, עליה נחש קוברה, הוא מפחד מהנחש. אמר לו אנדריאנוס, לא אתה הרגת אותו. הקדוש ברוך הוא הרג אותו, לא אתה הרגת אותו. אתה רואה נחש? בעל עליו, לא אתה הרגת, הקדוש ברוך הוא חיסל אותו. עומד בן קוזיבה ואומר, ריבונו של עולם, אל תעזור לנו ואל תפריע לנו. מיליונים נשחטו בביתר, עד שהגמרא אומרת. המדרש אומר, סוס היה עובר ליד ביתר אחרי ששחטו את האנשים, נהרות של דם יצאו החוצה, שהגיעו לסוסים עד החותם. 7 שנים, אומרת הגמרא, לא היו צריכים לזבל את הקרמים מסביב לביתר. לאנדריאנוס היה קרם מסביב לביתר 18 מיל, כמו מצבריה הציפורי, אומר המדרש. 7 שנים לא צריכים לזבל אותו. מהדם שנספק שם בקרקעית הרצפה, בקרקע. זה אחד הסיבות שמביאים יין משובח באמצע האוכל, מברכים ברכת הטוב והמטיב. על הרוגי ביתר שהובאו בקבורה וזיבלו את הכרם בדם של הרוגי ביתר, על זה מברכים הטוב והמטיב על יין, אומר הירושלמי, כדי לזכור מה שקרה בביתר. רבותיי, הרוגי ביתר מתו, שחטו אותם והשכיבו אותם כגדר מסביב לכרם של אנדריאנוס. שנים הם שכבו שמה. בטו באב הובאו לקבורה, ובטו באב תוקנו הטוב והמתים. אומר הרשע ריש, כשהתקין רבן גבניאל ביבנה את ברכת הטוב והמתים, חורבנה של יבנה התחילה בגלל שהוא פגע בבן קוזיבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה סימית הזרוען של ישראל, הוא פגע ברבי אליעזר המודעי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה סימית זרוען של ישראל, זה תפילה. וסימית עין ימינום של ישראל, זה תוירו. לפיכך זרועו של אותו האיש יבוש תיבש, ואין ימינו כהות יכה. מיד גרמו אבונות ונלכדה ביתר ונערה בן קוזיבה. אומר רבי שמשון רפאל וירש, כל זה בשורה אחת, עיין מדרש. לפי שאמר בן קוזיבה, ריבונו של עולם, אל תעזור ואל תפריע, התקינו ביבנה, הוא מתיב, הוא ייטיב, הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו, והוא, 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 עוד פעם ועוד פעם. כדי שנזכור שאם אין הוא, לא עוזר לך בן קוזיבה, ולא עוזר לך 200 אלף קצוצי אצבעות ו-200 אלף עוקרי ארזים. ואם יש לך את רבי אליעזר המודעי, אתה לא צריך בן קוזיבה, ואתה לא צריך קצוצי אצבעות, ואתה לא צריך עוקרי ארזים. הכל תלוי בהוא, הוא הקדוש ברוך הוא הכל. רבותיי, שיכרון כזה של כוח שבן קוזיבה יכול להגיע מברכת המזון, אדם שלא מברך.
אומרת התורה, הישמרו לכם פן יפתה לבבכם. אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת. מה השלב הבא? אומרת התורה, הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך לבלתי שמור מצוותיו. פן תאכל ושבעת וצונך ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. אתה חושב שהוא נותן, אתה יכול לבד. אתה צריך לדעת דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא בזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למענקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. רבותיי, זוהי ברכת המזון. ישנה ברכה אחת מדאורייתא בברכת הנהנים, ברכת המזון. יש לנו עוד ברכה אחת בברכת התורה. כותב החינוך במצוות הפלמד, כותב החינוך, קיבלתי מרבותיי, אדם שמברך ברכת המזון בכוונה מובטח לו שלא יחסרו לו מזונות כל החיים שלו. לא יחסרו לו מזונות. כותב אבא הרייטב, אדם שמברך ברכת המזון בכוונה, האות היחידה שאין בברכת המזון היא האות פייסופית. מובטח לו לאדם שמברך ברכת המזון בכוונה שלא ישלוט בו לא אף, לא שצף ולא קצף. אומר השח על התורה בפרשת השבוע, אדם שמברר ברכת המזון בכוונה וברכת הנהנים בכוונה, מובטח לו שלא תשלוט בו תולעת ורימה לאחר 120 שנה. זה ברכת המזון. למדנו פרשה אחת של ברכת המזון. אם נתחזק אנחנו באמירת ברכת המזון בכוונה, נזכה בעזרת השם שהוגמלנו, הוגמלנו, הוא יגמלנו, הוא היטיב ומיטיב ויטיב לנו בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.